פטרוקוב, התקפה נהדרת, רובי קין עם אגרוף הניצחון, דור פרץ עם הטאץ' שנועל על שלוש את הערב הזה, יובנוביץ' עם מסירה נהדרת. הכדור רוחב נהדה של יובנוביץ' בטיימינג מושלם, יופי של הצטרפות של דור פרץ. דור פרץ הוא זה שנותן את הכדור עכשיו לדן ביטון, דן ביטון ליובנוביץ', יובנוביץ' עם כדור רוחב בנגיעה והצטרפות נהדרת פה של דור פרץ שמקדים את ההגנה המולדבית וכובש בנגיעה לרשת. והתוצאה, מכבי תל אביב 3-0 למכבי תל אביב, תוצאה ש גורמת למכבי תל אביב לנסוע רגועה, שלווה, ביום חמישי הבא גומלין במולדובה. לא לפרוטוקול, לגמרי לא, אבל עדיין מקדמה מאוד מאוד רצינית. משחק, אתה יודע שיהיה משחק מאוד נוח למכבי תל אביב, ייתן לרובי קין אפשרות לתת להרבה מאוד שחקנים שלא שיחקו אולי היום כן לשחק במשחק בשבוע הבא, יותר דקות משחק לשחקנים הצעירים, אין פלטפורט.